זיכרון לחללי ישראל. וטבלה מעניינת שמופיעה בספר אחד, דרך אגב רק בספר שמות, מופיעה בספר אחד כמובן למשמעותית, כמו של דוקטור רוטנברג, שזו הטבלה שלא שאנחנו משתמשים בה, שהוא עצמו חזר בתשובה שלמה, שראה את התופעה הזאת שהוכחה יותר משמיים, מבחינה שאומר מינימליים, ספר אחד, בשלוש טבעות. זה הדברים הכי חשובים באמיתות הטבלאות. אם פה, מה שאנחנו רואים פה, יום הזיכרון לא הופיע, אבל יום זיכרון, יהיה יום זיכרון לעדת ישראל. המעניין ביותר זה שהתאריך שיצא פה זה AER, מינימלי בכל התורה, בדיוק בספר שמות, כן, ומראה איזה קשר, באמת שאומנם זה יום אחרי, אבל הקשר ברור, ואייר לחלי ישראל. כל יום זיכרון, דת מישראל, כפי שאמרנו, ומה שמעניין זה כמובן הקשר שמופיע פה, באמת נשמת, נשמת חללים, כמובן, חללים של ישראל, של בני ישראל, וכיוון שיום כזה של זיכרון צריך שיעשה גם כיוון בתפילות, עילוי נשמה, עילוי נשמת חללים מישראל, מישראל, כיוון זה החשיבות ביותר של היום הזה, להתפלל עליהם, כיוון המקברות, לא התפילות שצריכות לעילוי נשמתם, מה שיום כזה, כפי שתמיד ימי צום ביהדות, יש לה מטרה. יש לה מטרה לחזק את האמונה, מעניין. מופיע פה האמונה, האש של אייה משותפת. והכי חשוב זה תמיד, תמיד, לעשות תשובה. כן? לעשות תשובה, מה שמופיע פה באמת תשובה, מפתר תשובה, ולימוד תורה, זה משניות בעיקר לעילוי נשמות. יחד עם זה, ידוע שיש תשובה כמו שצריך, לימוד תורה, קיום מצוות, אז הולכים למשיח. למה משיח מופיע פה? כן? משיח מופיע פה דילוק קטן. והכל קשור להיסטוריה של עם ישראל, לצערנו. הרבה הרבה דם נשפך, הרבה הרבה פוגרומים, הרבה הרבה שעות. כן, זה צריך שיחזק את האמונה בעם ישראל, שזה, זאת הדרך להביא למשיח. כי ניתן השם באמת שיום הזיכרון הזה לנשמת חללי ישראל, יביא לו נשמתם, יחזק את האמונה והתשובה בקרב ישראל, זה מה שצריך הרבה, שנזכה במהרה לביאת המשיח.